וג'רנו הלך לבדוק במצלמות הבטחה מי גנב את הכסף. אתה הבטחת לי. הבטחת לי שלא צבח אותנו. לא סיפחתי אותך. תגיד לי, מה אתה חושב שהולך לקרות שיגלו שהכסף שגנבת משלם לנדב על אתגר? נכון שלא משנה מה עדן, אני אמרתי לך שאני לא נוגעת בכסף מלוכלך? ואתה עוד מסתכל לי בעיניים ואומר לי שמכרת את השרשרת של סבתא שלך. תקשיבי רגע, לא רוצה להקשיב, בסדר? לא מאמינה שהתאהבתי בך כמו איזה סתומה. התיק נסגר, החקירה הסתיימה, כל העובדים רוצים לחזור לשגרה. יופי, בהצלחה לשנינו עם למצוא עבודה. מה עדן? אתה מחכה להזמנה מיוחדת? לא שמעת? חוזרים לעבודה. אתה מחזיר אותו לעבוד? הקומה שלו לא תתנקה מעצמה. סבבה, אבל מה עם הגניבה? והזקת שווא, לא הייתה גניבה. מה? נועה עכשיו התקשרה להגיד לי שהייתה טעות בספירה. אתה בטוח? בטוח, בטוח, לא חסר שקל. בינינו, מי יעז לגנוב בעיר הזאת? כולם יודעים שבג'רנו בשטח, הפושעים בלחץ. זהו, התיק הזה סגור. כל הרחובות כבר הקים, עשו. למה אתה נותן לי לדבר אליך ככה? עדן, אני עומדת פה שעה, קוראת לך גנב ושקרן ואתה שותק לי? אני חייב לחזור למשמרת, שמעת את בז'ה. רגע, שנייה, עדן, דבר איתי כשתסיים. סבבה. לא לקחת את המדים. דבר איתי חופש, פרגן אהבה. אני לא רוצה לחיות בעונש, אז בוא נשבור את החומה. הם מדברים, אני שומע רק